הסוסים להתחיל לרקוד. In the club, party rock. Look up for your girl, she on my jock. Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. Where's the rag? I got some new tattoos, tattoos, cause I'm rock and roll. Have black, have white, dummy new. Damn the money, open the door. מה המצב מודד? ברשותך, דנה, אני רוצה לפתוח בהתנצלות. איזו התנצלות? צופים נכבדים, בתוכנית הקודמת, בפינה מה מצחיק יותר, השתרבבה המילה דנה והמילה ניצחון לתוכנית. אמכם הסליחה ואביכם התודה, הכוונה שהמילים היו אמורות להיות עודד ומנצח כרגיל, ממש סליחה ותודה. מה את עושה? אני פשוט צופה בסרט שאתה חי בו, אני פשוט לא ידעתי גם שיצא גם גרסה תלת ממן. אפשר קצת פופקורן? לא, אבל אפשר להתחיל בתוכנית, כי גם היום דאגנו עבורכם את הסרט הקטעים הכי עסיסיים ברשת, יוצאים לדרך. אפעל GPS. מודד, אין צורך ב-GPS, מודד, כי כבר הגענו אל היעד מקטע מספר 10. רפרשי אותי דנה, מה בקטע מספר 10? The Voice, גרסת הקוטב הצפוני. מחריד מה מחריד, אבל הם עברו את האודישן של The Voice הקוטב. אתה בטוח? כן, כן, הם עברו את האודישן, אבל בשלב הראש בראש הם הפסידו למתחרה הזאת. איזה? זאת. מגיע לי כל הטוב הזה, מודד, למה? רוצה לראות עוד מתמודדים? בבקשה, לא. רוצה לעבור לקטע מספר 9? מאוד. רפרשי אותי, דנה, ואת הצופים הסקרנים, מה מחכה לנו שם? אז ככה, בקטע מספר 9 מחכה לנו מערכת התופים הכי קטנה בעולם. מודד, אתה רוצה לשתף את הכיתה באיזשהו משחק מילים קטן אולי? מאוד, מאוד. את יודעת של מי הטוף הזה? תפתיע אותי. של טוף טוף הגמד! תנו לו סטיגידיש. תודה. יש לך אולי עוד פנינה חוכמה לתת לנו? האמת שכן. את יודעת למה הטופים כל כך קטנים? למה? הם התכווצו במייבש! לא, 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 על זה אפילו לא סטיגליש ולא תאוב, לא תקבל, רק שתדע לך שלפעמים יותר קטן זה יותר מתוחכם. תראה למשל את הטוקי הקטן בקטע מספר 8. אני קוראת לקטע הזה נודל לפודל. נו, אני מכיר את הסרט הזה, מדובר בטרילוגיה. זה נודל לפודל, זה טוסטר לבוקסר ובולונז לפקינז. בדיחה מצוינת, מודד, אנחנו באמת עם טעם של עוד. חבל, כי בדיוק נגברו לי החרוזים. רוצה שאני אלווה לך אחד אולי? כן, למה לא? אוקיי, מה אתה אומר על ממתק של ממבזק? לא חרוז, אבל קניתי.